יין שנמזג על ידי אדם שלא שומר תורה ומצוות. האם מותר לקדש על היין, האורח בא, הביא את היין ומזג? מה הדין? יש ארבעה סיבות להקל, בפרט אם היין מפוסטר, אפשר להקל, כי יין מפוסטר הרבה פוסקים סוברים, שזה לא נקרא יין בעייתי. דבר שני, מי שמומר לחלל שבת, האור לציון מביא שהוא צריך לחלל שבת בפני עשרה רבנים מישראל, אבל אם ליד רבנים הוא לא יחלל שבת, הוא לא נקרא מומר. יש כאלה אומרים בכלל שמומר חזון עבדיה מביא שהוא כתינוק שנשבע, ואז אם כן אין בעיה. ובתשובת בניין ציון הוא כותב, כל מי שבא לעשות קידוש על יין, הוא לא מומר, כי מומר לא יעשה קידוש. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.